גם תרומה של 4 שקלים בחודש יכולה לשנות את חייהם של ישראלים רבים. עמותת עיגול לטובה מאפשרת לכם להפוך כסף קטן וקנייה פשוטה בכרטיס אשראי לתרומה לחברה. הנה דנה ארגוב טיקוצקי, מנכ"לית עמותת עיגול לטובה. אהלן, כבר הייתם אצלנו כשהשקתם את זה בזמנו? נכון, נכון. ולאחרונה ביולי גם חברת ישראכרט מאפשרת לכל לקוחותיה. איך זה עובד? א', בכל קנייה בכרטיס אשראי, לא עגולה, זה מאפשר לעגל את סכום העסקה לשקל הקרוב, ואת אותן אגורות דלטה להעביר לתרומה. זאת אומרת שאם קנית לצורך העניין דיסק ב-78 ו-20 שקלים, אתה תשלם 79 שקלים ו-80 אגורות, אתה תעביר לתרומה. כמה זה כבר יוצא משמעותי? תראי, יש לנו כבר ניסיון של כשנת פעילות, כאשר סכום התרומה הממוצע לתורם לחודש הוא פחות מ4 שקלים, או 3.9 שקלים לחודש. אז בואו נדבר על הפוטנציאל. כיום לפחות לאומיקארד וישראכרט יכולים לעגל את עסקאותיהם, כך שזה מסתכם למעלה מ4 מיליון כרטיסי אשראי. בואו נאמר אם רק 10% מהם יעגלו, אנחנו מדברים על 400,000 לקוחות שמעגלים 4 שקלים בחודש, שזה 1,600,000 שקלים שעוברים נטו. 100% מכספי התרומה מועבר לאותם יעדים שנמצאים בשירות עיגול לטובה. מי קובע את היעדים? יפה. רשימת היעדים בעיגול לטובה יש כ10 תחומים שונים, בריאות, רווחה, חינוך, תעסוקה, ילדים ונוער בסיכון, רוב התחומים, ומוקדם כ-65 עמותות. כל העמותות נכנסו לשירות עיגול לטובה לאחר סינון קפדני על ידי ועדה ציבורית בלתי תלויה בעיגול לטובה שיושב בראשותה הנשיא שמגר. כן, נשיא בית המשפט העליון לשעבר שמגר, כאשר כל העמותות שמועלות לדיון בוועדה ציבורית עברו את מידת השקיפות של עמותת מידות, שזו עמותה של אנליזה חברתית. כך שהתורם יכול להיות סמוך ובטוח שכל יעד... אני קובע אבל לאן הכסף שלי הולך? כן. בעת הרישום הוא מאוד פשוט, אתה נכנס או דרך האינטרנט או על ידי מרכזי השירות הטלפוני, אתה יכול לבחור עד 3 יעדים. יעד יכול להיות עמותה ספציפית, יעד יכול להיות תחום. אם אתה, לדוגמה, רוצה לתרום לילדים ונוער בסיכון, ואתה תורם לתחום, וסכום תרומתך מתפצלת בין כל העמותות שבשירות. ויעד יכול להיות גם כל העמותות שבשירות עיגול לטובה. כאשר בכל רגע נתון ניתן לשנות את היעדים, ניתן לסיים את השירות. השירות הוא ללא דמי עמלה. גם חברות כרטיסי אשראי מספקות את השירות לעמותות השונות ללא עמלת בית עסק. אנחנו לא גובים כל עמלה. 100% מאותן אגורות שנערמות כל חודש מועברות לתרומה. איך נכנסים לשירות הזה, איך נרשמים לשירות הזה מבלי להיות בעל כרטיס לאומיקארד או ישראכרט? אמר לא נרשמים. לא נרשמים? לא נרשמים. אין אפשרות? אין לך? אין לי ישראכרט ואני לא לאומיקארד. אז מה יש לך כן? בלטות? בלטות? לא, יש לי כרטיס אחר פשוט. מחכים שהחברה השלישית תצטרף גם לשירות. כרגע, נכון. ואיך כשאתה מקבל את הלאומיקארד, זה לא בבילט אין, נכון? לא, זה לא אופט-אין. אתה צריך באופן יזום להיכנס, הכי קל זה להיכנס לאתר עיגול לטובה, בדף הבית, יש שם אייקונים למחזיקי לאומיקארד, ישראכרט, אמריקן אקספרס. הרישום כולו אורך פחות מ2 דקות. אני נרשמתי אז בעקבות האייטם ההוא? כן. כן, ואני מעגל לי לטובה. במי בחרת? אני לא זוכר, זה כבר היה לפני שנה. משהו שהיה קרוב לליבי. היו שם הרבה אופציות טובות. נכון, כל אחד יכול למצוא עמותה כלבבו. הרשימה מורכבת גם מהעמותות המוכרות והגדולות ביותר, וגם מהעמותות חשובות ומצוינות שהן פחות מוכרות. כך שכל אחד באמת יכול להיכנס ולמצוא שם את נטיית ליבו. דנה ארגוב טיקוצקי, תודה רבה. תודה רבה. רוצה להפסקת פרסומות? פרסומות? נשוב. שוב. נשוב.